מסופר על שני בעלי דינים שבאו לדין תורה אצל רבי יוסף בבד בעל המנחת חינוך, זכר צדיק לברכה. הוא פנה לאחד מהם ושאל אותו, תגיד לי, יכול להיות שאבא שלי היה מסדר קידושין בחתונה שלך? כשאותו אדם השיב בשלילה, אמר לו מנחת חינוך, תראה, אני מתנצל, אבל אני לא יכול לדון בעניין. אותו אדם היה מופתע מאוד, וכי המנחת חינוך דן רק אנשים שאבא שלו סידר להם חופה וקידושין? מתברר שכמה רגעים לפני, הבעל דין השני ניגש למנחת חינוך ואמר לו, תדע לך שאבא שלך סידר לי חופה וקידושין. המנחת חינוך חשש לשוחד דברים, והוא רצה לברר האם שני בעלי דינים יש להם את אותה רמת קרבה אליו. ברגע שהוא הבין שלבעל דין הזה אבא שלו לא סידר חופה וקידושין, כדי לקיים את מצוות והייתם נקיים מהשם ומישראל, הוא מנע את עצמו ופרש מלדון אותם. בפרשת השבוע, פרשת פנחס, בנות צלופחד באות למשה רבינו בטענה מוצדקת. אבינו מת במדבר, מכיוון שאין לו בן, תנה לנו אחוזה בתוך אחי אבינו. משה רבינו שומע את הטענה, אבל במקום להשיב להם מיד, אומרת התורה, ויקרב משה את משפטן לפני השם. ואומרים חז"ל, נתעלמה ממנו הלכה. החפץ חיים ביאר שאפשר שהסיבה לכך היא משום שמשה רבינו חשש לשוחד דברים. שהרי בתוך הדברים של בנות צלופחד יש פרט שקל מאוד לפספס. הן אומרות לו, והוא לא היה בתוך העדה הנועדים על השם בעדת כוח. במילים אחרות, אבא שלנו תמיד היה נאמן לך. הוא לא היה מאלה שחלקו על ההנהגה שלך. הוא לא היה בעדת קורח. ייתכן שמשה רבינו הבין היטב את טענתן ויכול היה להשיב מיד. אבל מכיוון שחשש שמא הדברים יוצרים אצלו נגיעה כלשהי, בחר להיות נקי לחלוטין. ולכן, ויקרב משה את משפטן לפני השם. שבת שלום ומבורך.